אישה כי תזריע, אמר רבי שמלאי, כשם שיצירתו של אדם אחר כל בהמה, חיה ועוף במעשה בראשית, כך תורתו מתפרשה אחר תורת בהמה, חיה ועוף. וזה שאומר הפסוק, זאת תורת הבהמה והעוף, ואחר כך אישה כי תזריע. טעם אחר, לפי שעל ידי המשכן זכו בני ישראל להשראת השכינה ולמדרגות רמות, היו עלולים אפוא לבוא לידי זכיחות הדעת ולומר, גדולים אנו אפילו מן המלאכים. לפיכך הקדים התורה דיני בהמה, חיה ועוף לפני דיני האדם, ללמדנו כי אף שהצדיקים שבבני האדם גדולים הם מן המלאכים, הרי לעומת זאת המצורעים והטמאים שנטמאו עקב אבונותיהם גרועים הם מן הבהמה והחיה, וטומאתם גדולה הרבה מטומאת הבהמה. שהרי הבהמה אינה מטמאה בחייה, ואילו אדם מטמא בחייו, ועוד נבלת הבהמה מטמאה רק במגע ובמסע, ואילו אדם מת מטמא אפילו באוהל. לפי שהאדם הוא בעל בחירה, הוא גרם לעצמו את הטומאה בחטאיו שלו. טעם אחר, למה נסמכה פרשת כי תזריע לדיני בהמות טמאות, שקצים ורמסים, כדי להודיענו שאם ההורים אוכלים מאכלות אסורים, הרי הם גורמים בזה שהילדים הנולדים להם יהיו פגומים ולוקים בטמטום הלב. אישה כי תזריע, זה שכתוב אחור וקדם צרתני, אמר רבי שמעאל ברבי תנחום, אחור לכל המעשים וקדם לכל העונשים. אם זכה אדם, אומרים לו, אתה קדמת למעשה בראשית, שנאמר, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ואם לאו, אומרים לו, יתוש קודמך, שלשול קודמך. רבי נחמיה אומר, אף קילוסו של אדם אינו בא, אלא באחרונה. החיה וכל בהמה, רמס וציפור כנף, ואחר כך מלחרץ וכל עומים. כך כתוב בתהילים. אומרים את זה בזמירות של כל בוקר, בזמירות שבין ברוך שאמר לבין השתבח, ששם יש מזמור שדוד המלך קורא לכולם לשבח את הקדוש ברוך הוא, והוא אומר לחיה וכל בהמה, רמס וציפור, כנף, ואחר כך נאמר שאחרי כל אלה יבואו לשבח את הקדוש ברוך הוא מלכי ארץ וכל לאומים. גופו של האדם הוא מטבעו רופף וחלש מגופם של שער בעלי חיים. האדם נופל מהם גם בזה שהללו מזונותיהם מצויים ומזומנים להם בשדה וביער, וכן אין הם זקוקים כלל למלבושים מיוחדים. בעוד שהאדם חייב לטרוח ולעמול הרבה בזעת אפו כדי להשיג את מזונו ולבושו, אף על פי כן נחשב האדם לנזר הבריאה, והוא נעלה ונכבד מכל הברואים בעולם. לפי שיש לפניו תכלית ומטרה לעבוד את השם יתברך ולעסוק בתורתו, והמטרה הזאת עושה אותו לגדול וחשוב, במה דברים אמורים? כשהאדם זכה שהוא ממלא תפקידו באמונה ושואף להגיע אל מטרתו. אבל אם לא זכה, שאיננו עושה את המוטל עליו בתור אדם, הרי באמת כל בעל חי גדול ונעלה ממנו, שכן איננו צריך לעמול קשות בעולם כמו האדם. וזה שאמר יתוש קדמך, זוהי גם הכוונה בדברי המשנה באבות, כל המכבד את התורה גופו מכובד על הבריות, וכל המחלל את התורה גופו מחולל על הבריות. אם האדם מכבד את התורה וממלא את תפקידו בתור אדם, הרי
בזה גופו מתכבד ומתעלה על הבריות, דהיינו על כל יתר הברואים בעלי החיים, אבל אם הוא מחלל את התורה ואיננו ממלא תפקידו בתור אדם, הרי גופו מתחלל, מתרופף וסובל יותר מכל שאר בעלי החיים. אישה כי תזריע, אישה דעי למרחוק ולפועלי אתן צדק. אשא דעי למרחוק ולפועלי אתן צדק. רבי לוי אמר, בנוהג שבעולם אדם מפקיד אצל חברו ארנק של כסף בחשאי ומחזיר לו ליטר זהב, אינו מחזיק לו טובה? ככה הקדוש ברוך הוא, מפקידים לו הבריאות טיפה לבנונית בחשאי, והקדוש ברוך הוא מחזיר להם נפשות שלמות משובחות, האין זה שבח? הווה ולפועלי אתן צדק. אישה כי תזריע וילדה זכר, וזה שכתוב אין קדוש כהשם כי אין בלתך ואין צור כאלוהינו, המקרא הזה קשה, שכן כתוב אין קדוש כהשם, משמע שיש קדוש אחר על כל פנים ורק פחות מעט מהשם ממה שכתוב כהשם, וכן אין צור כאלוקינו, משמע שיש צור אחר, אלא שהוא פחות מעט מהשם. אלא ודאי אין קדוש כהשם, כי יש הרבה קדושים, יש קדושים למעלה, דיינו המלאכים, כמו שכתוב, ומאמר קדישין שאילתה, וכן ישראל נקראו קדושים, כי כמו שכתוב, קדושים תהיו, וכולם קדושים. אמנם אינם קדושים כהשם, משום שכתוב כי אין בלתך, קדושתו של הקדוש ברוך הוא היא בלי קדושה שלהם, של המלאכים ושל ישראל, כי הוא לא צריך לקדושה שלהם, אבל הם אינם קדושים בלתך, כי בלתך אין הם קדושה כלל. ואין צור כאלוקינו, פירושו הוא שהקדוש ברוך הוא צר צורה בתוך צורה, דהיינו צורת העובר בתוך צורת אמו, ומתקן אותה ונופח ברוח חיים, ומוציא אותה לאוויר העולם. פירוש אחר, ואין צור כאלוקינו, שיש צור שהוא רק צור, כמו שכתוב, הביטו אל צור חוצפתם, והקיטה בצור, אינני עומד לפניך שם על הצור, וכולם נקראו צור, ואין צור בכולם כאלוקינו, שיש לו ממשלה ומלכות על הכל. אישה כי תזריע וילדה זכר, וזה שכתוב אין קדוש כהשם כי הם בלתך, מלך בשר ודם בונה פלטרין פלטחין והן מבלין אותו, אבל הקדוש ברוך הוא מבלה את עולמו, ואין צור כאלוקינו, אין צייר כאלוקינו. כיצד? בשר ודם צר צורה על הכותל, שמה יכול לצור צורה על המים? והקדוש ברוך הוא צר את העובר במעי אמו בתוך המים, ואומר אין צור כאלוקינו. טעם אחר, בשר ודם צר צורה אינו יכול לצור בה רוח ונשמה, והקדוש ברוך הוא צר צורה בתוך צורה, כלומר יצר את העובר במעי אמו ונותן בתוכו רוח ונשמה, ואומר אין צור כאלוקינו. טעם אחר, ואין צור כאלוקינו, אדם צר צורה הוא מדבר וצורתו אינה מדברת, והאדם עומד ומשבח צורתו, אבל הקדוש ברוך הוא צר את האדם, והאדם עומד ומשבח להקדוש ברוך הוא שיצר אותו. טעם אחר, בשר ואדם צר צורה, אבל צורתו אינה עושה צורה, והקדוש ברוך הוא אינו כן, אלא צר צורה, וצורתו עושה צורה, שהוא צר את האישה, והאישה יולדת, ועושה צורה כיוצא בה. טעם אחר, בשר ודם מבקש לצור צורה, כמה סמנים הוא נותן עד שצר אותה הצורה, אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, אלא יצר את האדם מתוך טיפה אחת, שנאמר אישה כי תזריע וילדה זכר. אישה כי תזריע
וילדה זכר, זכר גימטריה ברכה, וביום השמיני אימול בשר, גימטריה, שבכל היום כשר לימול. מילה ראשי תיבות, מטעמים יזמינו לפני המסובין. עוד ראשי תיבות, מתקפצים יחד לשמוע המילה, מתחילים יחד לומר הפזמונים. מוהל התעזר לחתוך העולה, משתדלים התעסקו לתקן המאכלים, משרתים יעמדו לערוך השולחן, מעדנים יביאו לפני המסובין, מוליד יזכה לגדל הנער, מנערות ידריכהו למעשים הטובים, מושיעים יעלו לאר הקודש, מיד יקדימו למצווה הזריזים, מאורות ידליקו לכבוד הנביא, מיד ילכו להביא התינוק, משם יוליכוהו למקום המינקת, מלאכים ישלחו לאסוף הקרועים, מים יביאו לנטילת הידיים, משוררים ישירו להנהים המסיבה, מולידו יחנכהו לקיים המצוות, מבחרותו ישתדל לעשיו האישה, משיח יגלה לקבץ הנידחים. וביום השמיני אימול בשר אורלתו, בני ישראל קוראים נימולים, אף אם מאיזו סיבה שהיא טרם נחרטה מהם האורלה, ומאידך נוכרי אפילו אם נימול, הרי הוא קרוי ערל, ערלי לב, ואומנם כך הוא הדין שהנודר מן הערלים מותר בערלי ישראל ואסור במולי עקום. לפיכך אמר הכתוב, אימול בשר אורלתו יש לכרות רק את בשר העולה, שכן בתור בן ישראל הרי הוא כבר מהול ואין לו אורלה כלל, אלא יש לסלק רק את בשר העולה. לעומת זאת, אצל הגירים והעבדים נאמר, ומלטה אותו, אימול לו כל זכר, ולא נאמר בשר, לפי שבעצם הרם ערלים, והמילה מסלקת את העורלה, ולא רק את הבשר. כולו הפך לבן טהור, אין בן דוד בא, עד שתתהפך כל המלכות למינות, אמר רבא מייקרא, מאיפה לומדים את זה? כולו הפך לבן טהור הוא. ברוח קודשם ובעינם הצופיה למרחוק, ראו חז"ל כי עתידה לבוא עת קשה של ירידה רוחנית איומה על כלל ישראל, כאשר הצרעת הרוחנית הכפירה והמינות תשתלט חלילה על כל גופו של העם ולא יישאר בו אף צד אחד של זכות. נתיירו איפה פן יפלו בני ישראל בזרועות הייאוש, ולכן הרגיעו וניחמו אותנו בדברים, כי דווקא אז, כאשר תחלנה כל הזכויות, תבוא מן ההכריח הטהורה. דווקא אז יתגלגלו רחמיו של השם יתברך על עמו, וישלח להם את משיח בן דוד לגאלם. וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור, אדם כי יהיה באור בשרו, למה אינו אומר דבר אל בני ישראל? כמו שכתוב בכל הפסוקים, למה כתוב כאן לאמור? וזה שכתוב מה עקוב לא קבע אל, אבל בקורבנות כתיב אדם כי יקריב מכם, וזהו שכתוב היום ונוראו. זה אדם ששולט בכל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, שנאמר בו תמשילהו במעשה ידיך, כל שטה תחת רגליו, ממנו משפטו ושעתו יצא, שבשעה שהוא חוטא מביא עליו איסורין מגופו. למה? שאין מידותיו כמידת בשר ודם. מידת בשר ודם, כשסרח עליו עבדו, מביא אדם אחר ומכהו, אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, אלא מגופו של אדם הוא רודה אותו ומכהו, שנאמר ממנו משפטו ושעתו יצא. וזה שכתוב כי לא אל חפץ רשע אתה, ללמדך שאין הקדוש ברוך הוא חפץ לחייב בריאה,
על אחת כמה וכמה הוא חפץ לצדק בריאותיו. לא יגורך הרע, אין שמו של הקדוש ברוך הוא נזכר על הרעה, אלא על הטובה, שבשעה שברא הקדוש ברוך הוא את האור ואת החושך, קרא להם שמות. הזכיר שמו על האור, ולא הזכיר שמו על החושך, שנאמר ויקרא אלוקים לאור יום, לאור יום, ולחושך קרא לילה. וכן אתה מוצא שכשברא אדם וחווה, הזכיר שמו עליהם, שנאמר ויברך אותם אלוקים. וכשכללם לא הזכיר שמו, שנאמר ולאדם אמר ואל האישה אמר. ואם תאמר על הנחש הזכיר בשעת כללתו, כך שנו חכמים, על שלושה דברים הזכיר הקדוש ברוך הוא שמו, ואף על פי שהן לרע, על המסית, זה הנחש שהסית את האישה ואמר כי יודע אלוקים, ועל העובר על דברי חכמים שנאמר, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, ארור האיש אשר לא ישמע, ועל העושה פטרונו בשר ודם, שנאמר בשם בשר זרועו. וכן אתה מוצא בנוח כשברך את בניו, אמר ברוך השם אלוקי ישראל, יפת אלוקים ליפת, אבל כשכילל את כנען, ויומר ארור כנען. וכן אתה מוצא באלישה שעמד וכילל את הערמים ואמר האחנה את הגוי הזה בסנורים ולא הזכיר את השם. וכשחזר והתפלל עליהם שיפקחו את עיניהם אמר השם פקח את עיני אלה ויראו. אפילו ישראל חלק להם כבוד ולא הזכירם לרעה. כשבא לקורבנות אמר למשה אדם כי יקריב מכם. אבל כשבא להזהיר על הנגעים אמר, אדם כי יהיה בו נגע צרעת, כי יהיה באור בשרו. קשה לפני הקדוש ברוך הוא לפשוט ידו באדם הזה, אלא מטרה אותו מלכה ביתו שנאמר, ונתתי נגע צרעת בבית ארץ אחוזתכם, חזר בו יפה, ואם לאו מלכה בבגדו. שנאמר והבגד כי יהיה בו נגע צרעת, חזר בו יפה, ואם לאו באין בגופו, שנאמר אדם כי יהיה באור בשרו. לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא יושב בדין על מלכות הרשעה, הוא אומר לה למה היית משעבדת בבניי, והיא אומרת אתה עשית שמסרת אותם בידי. הקדוש ברוך הוא אומר לה לא שמת להם רחמים, על זקן הכבדת עולך, חייך שאני יושב עליך במשפט ומחייבך, אני פורע מן השר שלך ואחר כך אני פורע ממך, שנאמר יפקוד השם על צבא המרום במרום ועל מלכי האדמה על האדמה. אבל ישראל אני אקדש אותם ומטהרן וגואלן, שנאמר וקראו להם עם הקודש גאולי השם. וכן אמר שלמה כולך יפה רעייתי ומום אין בך. אדם כי יהיה באור בשרו, שאת או שפחת או בהרת, הנגעים הללו שהתורה מונה אותם בתור מטמאי האדם, אין להם כל שייכות למחלות הצרת הידועות להם לרופאים. אלו הן מחלות מיוחדות בלתי טבעיות הנשלחות מן השמיים על האדם בתור עונש וכפרה על אבונותיו. ההוכחה ברורה ביותר שהנגעים הללו אינם בגדר מחלות טבעיות מקריות, וזה שעל ידי הסגרת הנגע לשבוע או לשבועיים, הרי הוא משתפר ומתרפא לגמרי. בו בזמן שגלוי וידוע כי כל מכה טבעית עשויה להחמיר ולהבאיש, כשעוצרים אותה בחתר סגור ללא אוויר ושמש, אך מכיוון שהנגעים הללו הם אותות בלתי טבעיים מעת ההשגחה, לעורר את האדם שיחזור בתשובה על חטאיו, הרי גם שיטות הריפוי הן אחרות ובלתי טבעיות. לפיכך אין מוצאים בדורותינו מראות נגעים, משום שהנגע הרי נגרם כתוצאה מזה שיש בו באדם חטא, וחלק הקדושה שבו אינו יכול לסובלו והוא דוחקו איפה החוצה בצורה של נגע, שהוא באמת מטמא. אמנם היה זה רק בדורות הקדמונים, כאשר חלק הקדושה שבאדם
מישראל היה חזק ועצום, ואפילו אצל החוטאים, והיה בכוחו לדחוק החוצה את מעט הטומאה, אבל בדורותינו, אנו, אין כוח קדושה עצום כזה, ולכן אין נגעים. ואם פרוח תפרח הצרת באור, וראה כהן, והנה כיסתה הצרת את כל בשרו, וטהר את הנגע. כולו הפך לבן טהור. כולו הפך לבן טהור. וקשה, אחר שאמר וטהור את הנגע, למה אמר עוד פעם טהור הוא? אמר את כל בשרו וטהר את הנגע. ואחר כך כתוב, טהור הוא, כולו הפך לבן טהור. גם צריך לדעת איך אפשר שבנגע צרת קטן כעדשה הוא טמא, ועם כל גופו מלא צרת מראשו ועד רגליו הוא טהור, והוא הפך השכל. אין אמת שבוודאי יש בזה סודות עמוקים, אין שכלנו הדל משיג זאת, אך מכל מקום מצווה וחובה על כל אדם לחקור ולדרוש, אולי יש טעם נגלה כמאמר חז"ל, דרוש וקבל שכר. ונראה שהנה טעם טומאת נגעים ידוע ממדרשים ומפרשים שמזה מוכח שיש בידו חטאים מכבר והם גרמו לו צרעת זו. אך לכאורה קשה, הרי אמרו חז"ל שיסורים מחפרים אבונות. אם כן, מלנן ללך בתר מעיקרה לפי שהיו בידו חטאים והם גרמו לו צרעת. נלך אחר עכשיו שכבר יש לו איסורים ונמחלו עוונותיו ולמה יתאמה? ויש לומר שהרי אמרו חז"ל שם שהיינו דווקא באם קיבלה מהאהבה, אז זה מתחפר. וידוע שהלבן מורה על כפרת עוונות, כמו שרשום, אם יהיו חטאיכם כשנים כשלג ילבינו, וכן החוט ולשון זהורית, אם הלבין ביום הכיפורים היה רמז למחילת אבונותיהם, לכן אם יש בצרת רק מקצת לבן, זהו סימן שכבר התחיל מחילת אבונותיו, אבל לא נגמר. כיוון שבאו עליו איסורים, היה בידו להתכפר בהם אם היה מקבלם באהבה. אך לפי שלא נתהפך כולו ללבן ולא נגמר מזה, מוכח שלא קיבלם מהאהבה. ולכן אזלין בתר חזקה ראשונה שהוחזק בחטא ולא נתכפר לכן מטמא. אבל אם נתהפך לגמרי ללבן, וזה סימן שהשם חפץ דכאו ואנישו למען יקנה בעצמו ושב ורפא לו, כי בוודאי כשרואה עצמו, כן, כי כסתה הצרת את כל גופו, הוא נכנע ונופל בעצמו, הוא מתבזה ומתבייש לעמוד בין הבריות, הרי קיבל האיסורים מאהבה ונמחלו עוונותיו ונעשה טהור גמור ממילא. וזהו שכתוב וטהר את הנגע. והטעם אומר כי כולו הפך לבן טהור הוא. אמנם עוד יותר אם האס האיש ההוא עם עוד דרכו ישר בעיניו, ואומר כי צדיק וישר הוא, והוא שמבואר בהקדמת הסמג עניין בריאת העולם שברא השם בשביל ישראל להיות מלך עליהם, כי אין מלך בלא עם, ונתן להם תורה ומצוות כדי שיהיה שכר ועונש, ונחת רוח לפניו יתברך כשהאדם מקיים מצוותיו, ואין באמת אין זה חידוש לקיים דברי השם, כי גם מפני מלך בשר ודם להבדיל יראים העם מלעבור על דבריו, ואם כן מדרך הטבע הוא לקיים דבריו יתברך. ולמה יהיה דבר זה נחת רוח כל כך לפניו, ולמה ייתן שכר הרבה על זה? לכן ברא השם את יצר הרע המסית ומדיח לבני אדם לדרכי השם, והאדם צריך להילחם עמו כל ימיו, ומחמת זה משלם השם שכר הרבה לצדיקים, ולפום צער האגרה. אמנם אחר שברא יצר הרע, היה חשש שלא יוכל האדם לעמוד כנגדו ולהתגבר עליו, לזאת ברא השם גם את יצר הטוב שמתאו לדרכי השם, ונתן באדם נפש המשכלת למשול על שני יצרים אלו, ובידו הבחירה להטות את עצמו לטוב או לרע חס ושלום. אך משום כי אין אדם צדיק בארץ,
לכן הקדים השם וברא תשובה אחת משבעה דברים שנבראו קודם בריאת העולם. דכתיב, בטרם הרים יולדו, ותחולל ארץ ותבל, ומעולם ועד עולם אתה אל, היינו מידת החסד, כמו שכתוב חסד אל כל היום. לכן תשב אנוש עד דקה ותאמר שובו בני אדם, כי קבלת תשובה היא ממידת החסד והרחמים, כמו שכתוב לקמן פרשת כלים. וידוע כי מדרך הבונה בניין להעמיד היסוד קודם כל הבניין. לכן מיהר השם לברום מידה זו קודם בריאת העולם, ולא המתין עד שעברה אדם הראשון והחטא וקבל השם תשובתו. לפי שאמרו חז"ל, שאלו לחוכמה חוטא במה התחפר, וכתוב שעל הפסוק ראה נתתי לפניך היום. לכן מגודל מידת טובו ומרצונו התברך לזכות את ישראל ולקבל תשובתם, לכן מהר להסכים על זה, כדי שאחר כך כשיבראו מידות עליונות החוכמה והנבואה ולפי כוח מידתם יבואו לקטרג על מידת התשובה, ימצאו שמידת התשובה מוסכמת כבר מרצונו יתברך. ומה שנאמר שאלו לחוכמה, שאלו לנבואה, אין רוצה לומר שאלו ממש, רק רוצה לומר על דרך מליצה להורות שלפי כוח מידות עליונות אין תרופה לחוטא, ורק השם בגודל רחמיו מקבל תשובה. הפטרת הזריעה. ואבוא לאיש האלוקים לחם ביקורים, וכי אלישע אוכל ביקורים היה? אלא כל המביא דורון לתלמיד חכם כאילו מביא ביקורים. מה הטעם? הרי הוא כמביא ביקורים דווקא, ולא כקורבנות אחרים. לפי שבכל הקורבנות, הרי מלבד אכילת הכהנים, ישנה גם הכתרה על המזבח לפני השם. וזה הרי לא יוכל להתמלא על ידי התלמיד חכם. אבל בביקורים, הלא אין שום הכתרה על המזבח, ואין זה אלא מתנה לכהן, ובכל זאת נחשב לקורבן. לפיכך כל המביא דורון לתלמיד חכם, אף כי אינו אלא לצורך עצמו בלבד, הרי זה כקורבן ביקורים. ויאמר מלך ארם, לך בו ואשלח הספר אל מלך ישראל. מה משמעותה של הלשון לך בו? נשאלת הקושייה, הלא באמת יעצה לו הנערה לפנות לנביא, ומדוע איפה וישלח הספר למלך ישראל? אלא חושש היה מלך ארם, כי כאשר יבוא נעמן במגע עם הנביא מישראל, ויראה את גודל קדושתו וטהרתו, ישפיע עליו הדבר שיתגייר, כפי שיראה באמת אחר כך. לפיכך רצה למנוע את המגע הזה, ושלח ספר למלך ישראל. זהו איפה פשוטו של הפסוק. ביום המלך הרם לך בו, אין רוצה אני שיהיה בו איך כלכתך, שאם בו הוא יישאר אותו נאמן, כפי שהנהו אתה בלכתו, ולכן איני יכול להניח לו לבוא במגע ישר עם הנביא. כי אם ואשלח הספר אל מלך ישראל, מוטב כי אעשה זאת באמצעותו של המלך. יבוא נא אליי וידע כי יש נביא בישראל. חכמנו אמרו שנגעים באים בשל גסות הרוח, ולכן רפואתו של המצורע היא שישפיל ויכניע את עצמו, בשביל שנתגעה כארז, ישפיל עצמו כאזוב ותולעת. לפיכך ציווה אלישע, יבוא נא אליי, אף כי יכול אני לרפאו גם מרחוק. אולם צרעתו הרי באה לו מחמת גאוותו, לפי שהוא רואה את עצמו כאיש גדול, נשא פנים וגיבור חיל, אין זה לפי כבודו לבוא אליי, הרי ממילא אין רפואתו יכולה לבוא, אלא על ידי הכנעה, שיבוא דווקא אליי ובזה יכניע את עצמו. ואפילו לאחר שכבר בא אליו, לא קיבלו אלישע בעצמו, אלא וישלח אליו מלאך, ואלא אמר לו את אשר עליו לעשות. כל זה נעשה כדי להביאו לידי הכנעה, ולעקור מתוכו את גסות הרוח, שאז ממילא יוכל להתרפא. הלוך ורחצת שבע פעמים בירדן, וישוב בשרך לך ותהר. מניין לו לאישה דווקא רפואה כזו? הוא למד זאת מעצם שמו של המצורע נאמן, שמתחיל בנון ומסתיים בנון,
שהרי מצינו בתורה ג' פסוקים שמתחילים ומסתיימים בנון, נגד צרעת כי תהיה באדם והובה אל הכהן, נביא מקרבך מאחיך כמוני יחכים לך, אדוני אלוהיך אליו תשמעון. אנחנו נעבור חלוצים לפני אדוני ארץ כנען ואתנו אחוזת נחלתנו מעבר לירדן. כך אמר אפוא אלישע לנעמן, אתה נגוע בנגע צרעת ואני אינני נביא, ועל ידי הירדן ארפאך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.